אויבים עם עיניים עצומות, הורגת 16 נקי בלי פשלות וטעויות. רק שאלה אחת תגיד, איך זה יכול להיות שאני הכי חזק ולא מסיק עם הבנות? אז חשבתם שאתם יכולים לנצח אותי, אה? אל תצחיקו אותי. אני סייען, מזן מסוכן, יודעים שאני לא מכאן, תמיד מאומן, הייתי בחדר הזמן, משמיט האויבים כמו אומן. אני סייען, מזן מסוכן, יודעים שאני לא מכאן, תמיד מאומן, הייתי בחדר הזמן, אומר לאויבים שאומר להם אני סייען, חוטף את המכות ולא זז כי אני לא בכיין. זה שוד מזוין, אני רק הגעתי, אתה כבר מרגיש מאוים, זה לא סתם. התאמנתי שנים ועליתי מדרגה לדרגה, יש לי כס מלוכה. את וג'יטה ניצחתי, הוא ראה אותי וקד לי כיתה, איפה צ'יצ'י אני לא יודע, כל היום מתמודד עם הרשע, להיות הכי טוב זה